ומעשה שהיה בשנת 1935, ואיציק מנגר נזדמן להצגת יעקב ורחל על ידי האוהל בוורשה. המשורר שנופי רומניה ואוקראינה הצטלבו לו בשירתו ולא נופי כנען העתיקה. נסער ונפעם בראותו את האבות הקדושים מוצגים כבדואים. יעקב אבינו בנו של שייך המדבר, היו לא תהיה. וכך ממש בערב זה נולד במוחו הרעיון לחומש לידר, שירי החומש. וכך נולד כל המדרש איציק. כך הורדו אברהם, יצחק ויעקב ממעלות הפתוס התנכי שלהם, ובעיתו הקונדסי של איציק מנגר הולבשו כפוטות של יהודי העיירה וקורבו אל ליבו ואל שכלו של היהודי מכל ימות השנה. לתוך המדרש שלו יוצק מנגר את אוצרות ההומור הגנוזים בתנך וגם את הטרגיקה הבשר ודמית של כמה מדמויותיו. לוט שלו שוטה לשוחרה בפונדק צבי הזהב וזוכה למנת מוסר הגונה מפי אברהם אבינו. הגר שלו עוזבת את בית אברהם כשהיא שטופה בבכי על העוול שנעשה לה. יוסף הצדיק שלו מטייל בסדרות הכוכבים כשהוא לבוש קטונת משי מבהיקה. ודוד המלך שלו מעלעל בתהילים באמצע הלילה והולך לנשק את גופה של אבישג שריח הכפר נודף מן העירום שלה. כדרכם של משכילים מאותם הימים שביקשו לקרב את ספריהם אל העם, כותב מנגר על דרך האירוניה השובבנית הקדמה מחורזת ביידיש דייטשמריש לשירי החומש שלו לאמור. איך לויב דיר גוט אין הימל לויב, וס דו הסט מיך טון שטרקן, אז איך זול מיט מיין שוואחר הנד פולאנדן דיזס ורקן. איך הוב מיט מי און גרויס פלייס די אובס טון אויף וקן, פון שיימס און פון זילברנם שטויב, was hat sie tun eindecken. Wir haben es sehen. Und der da hat das Buch gemacht, hat viele Zeit darauf verbracht. Itzik Manger ist er genannt, ein Chayet aus Walachischland. שניים משירי החומש בפי שמואל סגל, חווה מביאה לאדם את התפוח בתרגומו של אוריאל אופק, ובמקור ביידיש, ינקף לרנט מיט זיינה קינדר מחירס יוסף.